שלום צופים יקרים, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו מיד עם הנושא הבא, רק לפני כן אנחנו רוצים להגיד שאנחנו מקבלים הרבה מאוד תגובות והצבעות, ואם עדיין לא הצבעתם, יש לכם אפשרות או באפליקציה של ערוץ 20 או באתר ערוץ 20 להצביע על המתמודד שאותכם שכנע. הנושא הבא שלנו להיום הוא החרדים. האם יש כאן אכיפת יתר מצד המשטרה וסיקור תקשורתי מגמתי שלילי, או שמה זו פיקציה? בואו נכיר את המתמודדים הבאים שלנו. אברהם, נתחיל איתך, מה שלומך? ברוך השם. בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מאיכן? בן 33, מירושלים, פרשן פוליטי, מרבה גם להתארח אצלכם בערוץ 20, מאוד אוהב את הערוץ. זהו, וכמובן חרדי. פרשן פוליטי, אתה יכול מעט להרחיב ככה? כן, כותב טור שבועי ברשת קו עיתונות, מופיע גם בתוכניות של יערה וכו', וגם ברדיו קול ברמה הרבה פעמים. טוב, בחזות שלך אתה אדם חרדי, ככה שאני מבין שהנושא הוא יותר בוער בלבך. אתה מגובש בעמדתך? כן, מאוד חד וחלק. אז זה הולך להיות לנו עימות מעניין מהצד שלך. בואו נעבור לצד השני. אלן, שלום. מה שלומך? מצוין. בוא תציג את עצמך לצופים. אני אורי, אני לומד באוניברסיטה העברית, פילוסופיה, כלכלה ומדעי המדינה. גר כאן בירושלים, נהנה מהעיר ושמח להיות. איזה שנה אתה? שנה א'. או, יש עוד דרך. יש עוד דרך ללמוד. מצוין. אוקיי. אני רוצה כרגע לתת לכל אחד מכם 90 שניות שהוא יכול לשכנע את הצופים בבית למה הם צריכים להצביע דווקא לו. אז בוא נתחיל איתך, 90 שניות שלך, זו המצלמה שלך, בבקשה. נשמח לשמוע את אברהם. אוקיי, אז אני אגיד מה דעתי. תל אביב, בתל אביב יש על כל קילומטר מרובע 8,000 איש, בבני ברק 26,000, זה יותר מפי 3. גם החיים החרדים הרבה יותר קהילתיים ומבוססים על כוללים, ישיבות, בתי כנסת, מקומות שאנשים פוקדים בהמוניהם. זה ברור שהחברה החרדית תהיה יותר פגיעה לקורונה, מהקורונה, מהחברה החילונית. עכשיו התקשורת באה ומציגה את המצג הזה בלי לתווך את הפער הזה שיש, את הקושי הזה שיש. לא רק זה, גם החברה החרדית לא ניזונה מהתקשורת כמו החברה החילונית, ולכן יותר קשה לה להיות מעודכנים בקורונה. אני חושב שהמדינה עשתה כאן טעות מאוד גדולה. הקורונה זה וירוס שפוגע בכולנו, אין לו פרצוף. אז מה המדינה עשתה? לקחה את החרדים והאשימה אותם בהתפשטות הקורונה. הסגר המיותר שהיה על בני ברק זה דוגמה לזה. נוח לממשלה שבמקום שנבקר את ההתנהלות הקלוקלת שלה והבעייתית שלה, הציבור יפנה נגד הציבור החרדי. זה, והדעה שלי שהביקורת, שהתקשורת לא הצליחה באמת לחשוף את הבלוף הזה. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, האצבע המאשימה שלך היא כלפי ממשלת ישראל וכלפי התקשורת, שבעצם לא עושות את עבודתה נאמנה, נכון? אני אוסיף ואגיד שגם לפוליטיקאים החרדים שלא הצליחו למנוע מהדבר הזה לקרות, ובעצם לא הצליחו למנוע את ההתפשטות של המחלה במגזר החרדי. הדברים ברורים. אני רוצה לעבור אליך, אברהם. 90 שניות, המצלמה שלך תשכנע את הצופים. האם יש כאן אכיפת יתר מצד המשטרה? האם יש כאן סיקור מגמתי שלילי מצד התקשורת כלפי הקהילה החרדית? ומי אשם בזה? בבקשה. קודם כל, אני מסכים עם כל מילה כמעט שהוא אמר. הממשלה פחות, התקשורת יותר. מקדו פה תאש על החרדים, עשו את החרדים קורבנות, אשמים. זה לא נכון. החרדים יש להם 3 מקדמים טבעיים, שגם במצב הכי נורמלי, המחלה הייתה מתפרצת אצלם באחוז גבוה יותר. זה אומר גם צפיפות לנפש בדירה, גם צפיפות של דירות עצמם, של מגורים מאוד מאוד צפופים, וגם חוסר מודעות, כי באמת הממשלה והתקשורת לא קיימים אצלם. זאת אומרת, לא היה קמפיין יהודי שהסביר לציבור החרדי איך להתמודד עם זה, וכשזה התחיל, זה התחיל מאוחר מדי. זה בקשר לחלק הזה. אני חולק עליו בחלק של הפוליטיקאים החרדים, קל מאוד להפנות אצבע מאשימה לליצמן ולהגיד לו, היי, אתה זה, ויכול להיות שגם ליצמן ברמה האישית באמת לא היה כל כך מושלם, אבל צריך לזכור שהוא הראשון שסגר את השמיים פה. זאת אומרת, הוא הבין והוא עשה את הדברים הנכונים, ומשרד הבריאות הישראלי תפקד נהדר, מצוין, אנחנו יש לנו הרבה ביקורת עליהם, אבל הם תפקדו מצוין בסופו של דבר, הם עצרו את המחלה, אנחנו רואים את המספרים אצלנו מול מדינות אחרות בעולם. אני חושב שבמקרה הזה אין אשמים במצב כל כך, כמו שיש אשמים בהתנהלות, להצביע, לעשות החרדים קורבנות, בלי קשר למציאות אפילו. לפני שאנחנו מפנים אצבע מאשימה, אני רוצה לשאול אותך בתור אדם חרדי, משפחה חרדית, איך באמת זה מרגיש לך, איך אתה חווה את הסיקור התקשורתי המגמתי? נורא, נורא, נורא. כשאני רואה את רינה מצליח, חושבת ואומרת, היא גם, אתה יודע, מוציאה ככה דברים מאוד, רוב החרדים תוקפים פקחים של מס, מה זה קשור? איך אתה מרגיש? אז בגלל זה כולנו אלימים וכולנו מתנהלים נגד הקורונה, איזה מין משפט זה? אני מזמין את רינה מצליח עכשיו לצאת איתי לסיבוב בבני ברק ובכל עיר חרדית אחרת, ואחר כך לעבור לעיר חילונית ולראות איפה מסתובבים כולם עם מסכות ואיפה זהירים יותר. זה דבר ראשון. ודבר שני, צריך להגיד את האמת, מצליח היא אולי, אתה יודע, הפה של הדבר הזה, אבל היה לה רקע, היה לה גב.
לא הזיזו אותה מערוץ כמו שעשו עכשיו אחרי שהיא אמרה משהו זה, לא הזיזו אותה אז לשבוע, לא טיפלו בה, היא לא התנצלה, בקושי בערוץ עצמו דאגו לספק איזו אמירה רפה כזאת שזה לא על, לא על דתם וכאלה, וזה נורא ויום. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, מה אתה חושב, מעבר לזה שבאמת יש את האצבע מאשימה, האם אנחנו כחברה לא חרדית, כחברה חילונית, מסורתית, האם יש לנו חלק באשמה הזו? יש אולי משהו שאנחנו בתור חברה יכולים לעשות על מנת לתקן את העוול? אני אגיד לך שלדעתי הכל, בסופו של דבר, זה קשור להנהגה. כשההנהגה בוחרת להסיט את האש לחברה החרדית, זה מה שקורה. הרי ברור שהשנאה והפחד מאחר זה משהו שטבוע באנשים, והפחד הזה הוא צריך לקבל צינון מהפוליטיקאים ולא ההפך. ואיפה היו אנשים? זה יפה, אגב, רגע, זה יפה מאוד. רגע, אני מילה אחת, אני חייב להתייחס לדברים שאומר כעת. אתם כרגע הולכים להתייחס לדברים אחד של השני, אני משאיר אתכם להתעמת ולשכנע את הצופים בבית מדוע אתם סודקים ולהצביע לכם. בבקשה. אז אני קודם כל רוצה להתייחס למה שאמרת על ההנהגה, כי זה נחמד להפיל הכל על ההנהגה, אבל אני לא רואה שבנושאים אחרים אתה נותן הכל להנהגה להוביל. אתה בא כאזרח ואומר, אני אכפת לי, נכון? דווקא השמאל בישראל ידוע כמי שתמיד בא להיות לנהל מעורבות אזרחית. לא שולחים את ההנהגה להתעמת בכנסת עם נתניהו, אלא הולכים להפגין לו מול הבית. אז למה בנושאים כאלה אתם לא רואים צורך להתערב, להוביל את התקשורת, לכוון אותה למקומות הנכונים? דבר ראשון, אני מתערב, ואני אגיד לך יותר מזה, אני אשאל אותך יותר מזה. אני מדבר עליך אישית, אתה נראה לי בחור נראה מקסים ונחמד, אני מדבר על הציבור. אתה מתלונן על הייצוג התקשורתי שיש לחרדים בתקשורת, ואתה יודע מה, אני אסכים איתך, ואני שמח להגיע להסכמות, אבל מה, איפה החברה החרדית מגיעה, כשזה מגיע לאלימות משטרתית, לאתיופים? איפה החברה החרדית? אנחנו שם, אנחנו שם, רגע, אני אזכיר לך. שם, אני לא ראיתי אף הפגנה של חרדים. החרדים היו בין היחידים שמחו על ההתנהלות המשטרתית. אני לא ראיתי אף חרדי באף הפגנה. אגב, אנחנו הרבה לפני שאתיופים סבלו, היו קבוצות חרדיות שספגו אלימות משטרתית, הרבה לפני, מהעדה החרדית ועד זה. קודם כל צריך להבדיל, אנחנו מכירים בזה שמשטרה, צריך להבין משהו אחד מאוד עקרוני. החרדים הם לא אנרכיסטים והם לא מחפשים לבטל את מוסדות המדינה. אין לנו כוונה כזאת. אנחנו מכירים בזה שמשטרה היא תפקיד לא נעים, ולפעמים גם עלים קצת. אוקיי. וכשמישהו חוסם כביש, שנייה, כשמישהו חוסם כביש שלא באישור, צריך לפנות אותו. אוקיי. אבל כשמישהו רוצה למחות בצורה לגיטימית, ושם הוא מגיעים ופוגעים בו, על זה אנחנו קופצים. עזוב למחות, כשתקפו לא רחוק מפה. אלימון משטרתית, זה אפילו לא למחות. קילומטר מפה. אנחנו מדברים, אני לא שמעתי אף אמירה של אף. אני אראה לך אין ספור אמירות. כשירו ביד על חלק, פלסטיני. אוטיסט, אני אגלה לך שחברי מועצה גם בירושלים, בירושלים מחו. וירו בו. אני אזכיר לך שרבה של ירושלים הלך לנחם שמה. רבה של ירושלים הלך לנחם אותו. רבה של ירושלים הגיע לנחם שמה, שזה צעד יפה מאוד, ואני חושב שקרה כזה דבר בעתיד הקרוב. טוב לשמוע. זה דבר אחד. אבל אני אפנה אותך לדוגמאות. קילומטר מכאן היה שוטרים תקפו ילד בשם ינקי רוזנברג לפני שנה. אתה זוכר את הסיפור הזה? כן. איפה היו? איפה כולם היו? אני הייתי שם. הפוליטיקאים החרדים מחו, אף אחד חוץ מזה היה דממה. תקשיב. התקשורת נגע בזה בקושי. אני חושב, מה שהעניין... זה הסיפורים שמצבנים אותנו. כשילד חסר יש חוטף מכות. אז רק שזה נוגע אליכם, לא, כשמישהו חסר יש חוטף מכות, לא כשמישהו שחוסם כביש. כשבריון חוסם כביש שחוטף מכות מגיע לו. אני לא אתערב, הוא פוגע באזרחים. צריך לפנות אותו בכוח מהכביש. כשתת-אלוף או אלוף, לא משנה, לא יודע מה עשה בדיוק. אבל אם הוא אכן חסם כביש והתפרע, מגיע לו שיקחו אותו למעצר. החברה החרדית חייבת להנגיש את עצמה גם לציבור. נכון, היא עושה את זה, אבל בצורה נכונה, בצורה ממלכתית. זה לא יכול להגיד שאין שום אחריות לתדמית של החברה לחברה החרדית בציבור. יש אחריות, אבל כשאנחנו מגיעים לסף התקשורתי ורוצים גם שם לתת ייצוג נכון, לא מבקשים שהתקשורת תלטף אותנו פתאום, אוקיי? לא זה ביקשנו. שיתנו נתונים אמיתיים שכל פעם שמדברים על חרדים, יהיה גם פרשן חרדי, יהיה גם מישהו שיכול להציג את הצד החרדי. כשמדברים על ערבים, יש מצב שלא יהיה חבר כנסת ערבי באולפן, שיהיה נציג פרשן? אין מצב כזה. תמיד יש מי שייצג אותם. אתה יודע כמה ייצוג של ערבים בתקשורת? 3% מהפאנלים יש בהם ערבים. תמיד שיהיה פאנל שעוסק בהם, יהיה או נציג ערבי או נציג שתומך בהם. ממלכתי, אני אגיד לך מה זה ממלכתי. ממלכתי זה לראות את הצרכים של המדינה בכללותה. וזה, המגזר החרדי מצטער להגיד לך, לא ראיתי עושה. איפה אתה רואה את זה? אתה כעת זורק פה האשמת שווא. איפה ראית את החרדים לא עושים משהו שהם צריכים שהמדינה צריכה לחלוטה? הנה, אמרתי לך, איפה הסיפור? נושא מסוים שהחרדים לא מעורבים בו. אלימות משטרתית. אנחנו נאבקים באלימות, כשהיא בעייתית. יש כאן שכונה בירושלים שסגרו אותה, עשו עליה סגר יום אחרי יום,
אסרו ילדים... אסרו גם על שכונות חרדיות, אז יצאנו להיאבק? אם יש החלטה ממשלתית שעושים סגר, אנחנו לא נלחמים בזה. אנחנו לא נבקים בממשלה. אנחנו נבקים אמצעים לגיטימיים, אנחנו מנסים למחות, היו שרים חרדים שניסו להיאבק בזה. בשלב זה, יעקב אשר, שהוא יושב ראש ועדת חוקה, הודיע אתמול, אם אני לא טועה, שהוא לא מוכן לקדם את ההליך של הסגר בעוד שכונות ובעוד מקומות, בלי שהוא יקבל פרמטרים ברורים למה עושים סגר על כל מקום, לפי גידול במספר החולים וכל מיני דברים כאלה. אבל אנחנו לא אנרכיסטים. אנחנו לא נלך להילחם בשוטרים סתם לתת להם מכות. אז אתה מסכים איתי שבעצם אלימות משטרתית צריך לגנות בכל מקום שהיא נמצאת? אלימות כשהיא לא נעשית בצדק. משטרה היא גוף אלים. משטרה היא תמיד גוף אלים. אוקיי, אז אתה מסכים איתי שיש שיטור יתר. אז זה לא בעיה רק של החברה החרדית, אלא של כולם. אז יופי, אז בואו תצטרפו אלינו. אנחנו עושים את זה. אני אתן לך דוגמה מהשבוע האחרון. חבר הכנסת משה ארבל, בביקור פתע בלי שום קשר או שייכות אישית, הגיע לבית משפט לדיון של אסיר, רק כדי, ותפס אותו הנושא הזה שהאסיר הגיע זוק ברגליים בניגוד לחוק, הוא כבר חולל בלגן וכבר עברה הנחיה במערכת בתי המשפט שצריך לשים לב פתאום לנושא הזה, ואין שום קשר, אסיר בכלל לא חרדי, לא קשור, והחבר הכנסת הזה, זה מה שהפריע לו. כן, החכים החרדים פעילים, רק בצורה חוקית, בלי לחולל אנרכיה ולהיאבק בשוטרים סתם. אני רוצה להגיד קודם כל תודה על האימות המאוד מאוד מעניין שהצופים ראו. אני מזכיר לכם בבית, יש באפשרותכם לבחור את מי שאתם מתחברים יותר לדעתו. יש לכם אפשרות כמובן גם להגיב לנו. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניתן לכל אחד מכם 30 שניות להגיד מסר לצופים בבית, למה הוא צודק, למה לדעתו הם צריכים להצביע עבורו. אנחנו נתחיל איתך כמובן, בבקשה. כשהממשלה בצרות, היא מחפשת להעביר את הצרות, את המבט של הצרות לאנשים אחרים. זה קרה עכשיו עם החרדים, וזה קרה, אני אזכרכם, ב-2016. גל שריפות במדינה. ישר שר המשטרה דאז, ארדן, אומר, אינתיפאדת הצתות. עד היום לא חשפו שום מקרה שבאמת מקשר בין הדברים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, עכשיו זה החרדים, קודם זה הערבים. זה הדרך של המדינה שלהם להתמודד עם משברים, לזרוק אותם על מישהו אחר, להשתמש בגזענות ופילוג, וזה מה שמפריע לי וזה מה שבאתי להגיד כאן. אוקיי, הדברים ברורים. אתה בעצם מפנה את האצבע המאשימה לממשלת ישראל, ופחות כלפי החברה וכלפי הגורמים האחרים. אני רוצה, אברהם, לשמוע את דעתך. תשכנע את הצופים בבית. בניגוד אליו, אני לא משווה את החרדים והערבים ולא שם אותם באותה קטגוריה. הערבים לא מצדיקים את כל האלימות, לא זה חלילה מה שאני אומר, אבל כן, בהחלט יש צורך הרבה פעמים בשימוש בכוח משטרתי שם. אצל החרדים השימוש בכוח משטרתי יוצא הרבה יותר מפרופורציה. כולנו נמצאים באותה סירה, הם רואים אותנו חלק מגוש הימין חרדים. מבחינת השוטרים, להקות בחרדים זה כמו להקות בימין. זה הסיבה שמערכת החוק רודפת אותנו, זה הסיבה שמערכת המשפט מתנהלת ככה. אנחנו רוצים פשוט לאזן את הרשויות במדינת ישראל, להפחית את הכוח שלהם, ואני מבקש שתתמכו בזה גם. תודה רבה לך, אברהם. תודה לשניכם. אני רוצה להודות לכם על אימות מאוד מאוד מעניין, שהצופים בבית כמובן יחליטו מי צודק כאן.